לפעמים יש לקוחות שפונים אליי ואני באמת לא יודע איך לעזור להם, בדיוק כמו במקרה הזה. לקוח שהתלונן שיש לו בגג ציפורים, מיינות, דרורים, כל מיני ציפורים שחדרו אליו לגג, היו מעירים אותו כל בוקר, לא היו נותנים לו לישון כמו שצריך, הוא היה צריך לסגור את החלונות כדי שלא ייכנסו לבית ולא ירישו, ממש צרה מטורפת. הגג הזה בגובה של 8 מטרים, מאוד היה קשה לגשת, מאוד בעייתי להגיע, וניגשתי לזה בהתחלה בלי לדעת, התחלתי להסתכל, הבנתי שיש כאן עניין שצריך יצירתיות וחשיבה מחוץ לקופסה. גיליתי ממש בקצה של הגג, ברעף הכי קיצוני, כן גדול, שיושב ממש מתחת לרעפים. לא רציתי לחייר לו את החזית, רציתי שזה יהיה אסתטי, אז בסוף מה שעשיתי, הבאתי איתי דוקרנים, התקנתי אותם בצורה זוויתית, ככה שלא יוכלו להיכנס, וככה פתרנו את הבעיה. עם הרבה יצירתיות וחשיבה מחוץ לקופסה, וללקוח שקט.